פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מטות מסי שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לעינוי נשמתו של מרן הרב אלישיב רבי יוסף שלום בן רב אברום, שיום ההילולה שלו יחול בשבת קודש הבא עלינו לטובה, ולעילוי נשמתו של רבנו רבי אלעזר בן מאיר או בן שמחה רבי אלעזר אבו חצירה, שיום פקודתו יחול מחר בעזר השם, שימליצו טוב בעדינו. ולהבדיל לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל ותור שער חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מטות מסי, אנחנו מסיימים בעזרת השם בשבת זו את חומש הפקודים ומפטירים בשבת זו את ההפטרה השנייה מתוך תלת הדפורנותה בהפטרה שנקראת שמעו דבר השם. בשבת הבאה עלינו לטובה נקרא כבר חומש דברים בעזרת השם, חומש משנה תורה. בשיעור שעבר דיברנו על עניין הגורל, זה היה הנושא שעסקנו בו בשיעור שעבר בפרשת פנחס, כאשר התורה בפרשת פנחס מצווה לחלק את הארץ בגורל. אומרת התורה בפרק חווה פסוק נ"ב, וידבר השם אל משה לאמור, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמית נחלתו, איש לפי פקודיו יוטה נחלתו, אך בגורל יחלק את הארץ, לשמות מטות אבותם ינחלו, על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט. אלה הפסוקים שקראנו בשבוע שעבר, כאשר התורה מצווה לחלק את ארץ ישראל בגורל. בשבוע שעבר דיברנו בהרחבה גדולה, דברי רש"י הקדוש, איך היו עושים את החלוקה, היו שתי קלפיות, בקלפי אחת היו 12 שמות של השבטים, בקלפי השנייה היה 12 חלקים של ארץ ישראל, והיה אלעזר הכהן עומד ומתבונן באורים ותומים, והיה רואה איזה שבט עולה ראשונה, מסתכל ואומר, או, אני רואה עכשיו שיעלה שבט זבולון. היה אומר ליהושע להוציא פתק מהקלפי, מוציא פתק מהקלפי, יוצא לו זבולון. אומר, עכשיו נראה את החלק של זבולון, יוצא לו חלק בנחלת עכו. אומר, תוציא בקשה מהפתק של החלוקה בארץ, ויוצא לו נחלת עכו. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, מה שמופיע בגמרא במסכת בבא בתרא בדף קכ"ב, רש"י מעתיק את הדברים. בשבוע שעבר הצגנו כמה שאלות. השאלה הראשונה, ידוע לכולם שלפחות חלק מהשבטים כבר נתן יעקב אבינו את המיקום שלהם בארץ ישראל. יעקב אבינו אמר זבולון לחוף ימים ישכון. הוא נתן גם את המקום של נפתלי, נפתלי איילה שלוחה, הוא אמור לקבל את המקום שנקרא בשם גינוסר. מה איילה רצה מהר, אף הפירות של גינוסר ממהרים להתבשל. אשר שמנה לחמו, המקום ששם גודל שמן, וקיבל כמה וכמה שבטים, קיבלו את המיקום המדויק, מה הם יקבלו בארץ ישראל. ומה שאמר יעקב אבינו, בדרך כלל התקבל אצל שבטים, כמו שהבאנו בשבוע שעבר, שבשעה שמשה רבינו שמע מפי הקדוש ברוך הוא איך צריך לחנות מסביב למשכן, אז מיד הוא אמר, ריבונו של עולם, עכשיו תתפתח מריבה בעם ישראל. אם אני אומר לזה שיחנה בצד צפון, הוא יגיד אני רוצה דרום, אני אגיד לו מזרח, יגיד מערב, יתחיל ויכוח בעם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לפחד. למה? יעקב אבינו ציווה אותם איך לשאת את ארונות, איך לשאת את הארון שלו, והוא אמר בדיוק מי מצד ימין, מי מצד שמאל, מי מזרח, מי ממערב, ואמר להם, כשם שאתם נושאים את ארוני כאן, ככה גם תחנו מסביב למשכן. אז החלוקה, החנייה מסביב למשכן, הייתה בדיוק כמו נשיאת הארון, אף אחד לא התווכח. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אין לך שום פחד, לא יש שום ויכוח, די תיקי, יש להם צוואה מיעקב אבינו, איך שייסעו אותו, ככה יחנו מסביב למשכן, אז לא תהיה מחלוקת. בדבר שיעקב אבינו אמר, זבולון לחוף ימים ישכון, החילזון הוא שלו, החילזון של ציצית הוא שלו, הוא צריך להיות ליד מחוף הים, איפה שיש חלזונות. אין ויכוח על זה, אף אחד לא יגיד לו, בוא תשכח בבקשה את הירקון. נכון? אומר לו, למה לא ירקון? כי בירקון אין חלזונות. אתה רוצה מקום שיש יתושים, ירקון זה מקום טוב. אז אם אתה רוצה מקום שיש חלזונות, אתה צריך לחוף ימים ישכון. הוא אמר לכל אחד מה התפקיד שלו. אין לו מה לחפש במקום אחר. טוב?
אותו דבר נפתלי, הוא גם נתן לו את המקום. האנשים האלה לכאורה לא צריכים בכלל להיכנס לתהליך של גורלות. יש להם די תיקים מיעקב אבינו, מה שייך שלהם. אבל כידוע לכולם שלא רק שהיה אורים ותומים, לא רק שהאורים ותומים אמר, אלא גם היה גורל. גורל, אם יהושע הוציא את זה מהקלפי, או שני פרחי כהונה הוציאו מהקלפי, כמו שכתוב בירושלמי, מי שהוציא מהקלפי, הוציא. אבל לא רק זה, הבאנו בשבוע שעבר חידוש עצום. על פי הגורל, אומר רש"י, הגורל היה מדבר. והלשון במדרש היה הגורל מצווח ואומר. הגורל היה נותן צעקה כדי שכל עם ישראל ישמעו אותו. אני, זבולון, עליתי באקו. אני, נפתלי, עליתי בגינוסר. כל אחד ואחד היה, הקלפי היה מדבר. אבל השאלה, מה צריכים כל כך הרבה ניסים? גם זה וגם זה וגם זה, אורים ותומים לבד מספיק. מה מונח כאן, מה היסוד שיש בזה? טוב, כמובן שאנחנו בעזרת השם ננסה להסביר לפחות חלק מהדברים, לא את כולם. מה שלא נספיק היום, בעזרת השם נספיק בשיעורים הבאים. נראה עוד לתפוס עד ראש השנה, עוד פעם גורל. יש לנו גם העבודה של יום כיפור, כידוע לכולם, נעשית בגורל, והשנה כבר יהיה בית המקדש, אין ספק. אני שומע שבעזרת השם הולכים כולם לבוא עלינו בבת אחת, וכשכולם באים בבת אחת, אז זו הבטחה שבעזרת השם המשיח מגיע, זה כבר אין שום ספק. אז בואו נראה בעזרת השם עוד לעסוק קצת בענייני הגורלות וללמוד כמה וכמה דברים בעבודת השם. הייתי רוצה להיכנס לתוך הסוגיה הזאת שקשורה גם לפרשת השבוע שלנו. בפרשת השבוע שלנו, פרשת מסעי, מדברת התורה שוב על ענייני הגורלות. איפה התורה כותבת את זה? אומרת התורה בפרק למדלת, אומרת התורה פרק למדלת פסוק י' ג'. בואו נקרא את הפסוקים בפנים. אומרת התורה בפרק למדלת פסוק י' ג'. ויצב משה את בני ישראל אמור, זאת הארץ אשר תתנחלו אותה בגורל. הוא נותן כאן את הארץ, כי אחרי שהתורה מדברת על הגבולות של ארץ ישראל, גם הנושא של גבולות ארץ ישראל צריך ביור, כי הגבולות מופיעים בכמה וכמה מקומות בתורה, בכל פעם באופן שונה. צריך לדעת מה זה הגבולות, איך בדיוק תוחמים את הגבולות, אבל זה לא השיעור היום. אבל הוא מופיע כאן, אחרי שהוא נותן את הגבולות, הוא אומר, זאת הארץ שאתם תחלקו אותה בגורל. הוא נותן את התחומים ואומר, זאת הארץ. אז מתנו כאן שוב פעם את עניין הגורל. עוד מופיע עניין הגורל, בתחילת פרק למדלת, אומרת התורה, דבר נפלא ביותר. בואו נקרא את הפסוקים בפנים, כי כאן התורה כותבת דבר מעניין שאולי נראה אותו בהמשך בסייעתא דשמיא. אומרת התורה, תחילת פרק למדלת, וידבר השם אל משה לאמור, צב את בני ישראל, ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. רש"י מיד אומר, מה זה תיפול לכם בנחלה? נחלה נופלת, לשון המדרש, וכי ארץ נופלת, והלוקתי והארץ לעולם עומדת. אז מה שייך לומר שהארץ נופלת, אשר תיפול לכם בנחלה. הוא אומר, נפל לך דירה בנחלה? מה זה שייך נפל לך? זה לא שייך, קיבלת. מה זה שייך תיפול לכם בנחלה? אומר כאן רש"י במקום, על שם שנתחלקה בגורל, נקראת חלוקה, לשון נפילה. היות וקיבלנו את הארץ בגורל, שייך לומר על גורל לשון נפילה. למה רש"י לא אומר? אבל השפתי חכמים אומר. מה השפתי חכמים אומר? הוא אומר, מצאנו בהפלת גורל, מופיעה המילה נפילה. כמו שמצאנו אצל המן הרשע, הפיל פור הוא הגורל. אז אם הפיל פור הוא הגורל, אז אתה מוצא את העניין של נפילה בגורל. שייך המושג הזה. והיות והארץ הזאת חולקה בגורל, אומרת התורה, זאת הארץ אשר תיפול לכם. מה זה תיפול? כי אתה אמור לקבל אותה בקלפי. אם אתה אמור לקבל אותה בקלפי, אז שייך תיפול לכם. עד כאן דברי רש"י הקדוש עם הביאור של השבטי חכמים. סתם דבר יפה, אתה שואל את הילדים, איפה אתה מוצא את מגילת אסתר? בתוך פרשת מטות מסעי, יש לכם חופש עד מוצאי שבת. למצוא איפה זה קשור לעניין הזה. הנה, תיפול בנחלה. אומר לך שבטי חכמים, אצל אסתר המלכה היא פיר פור הגורל. טוב, זה חלק אחד שמופיע כאן. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לשמות של האנשים שנקבעו שאלה יחלקו את הארץ. התורה מונה כאן שמות של 10 אנשים הממונים על חלוקת הארץ. וידבר השם אל משה לאמור. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בבקשה, תרשום לפניך מי האנשים שאני ממנה אותם להיות מחלקים את הארץ. אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ,
אלעזר הכהן ויהושע בן נון. אלעזר הכהן הוא הכהן שיעמוד יהושע לפניו, כמו שקראנו בשבוע שעבר, ושאל לו במשפט האורים ובמשפט התומים, שואלים אותו, אלעזר הכהן שואל במשפט האורים ומהתומים, יהושע עומד, ואז שואלים אותו את השאלות. ונשיא אחד ממטה תיקחו לנחול את הארץ. לוקחים מכל נשיא, מכל שבט, לוקחים נשיא אחד. ואלה שמות האנשים. למטה יהודה, כלב בן יפונה. למטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד. למטה בנימין, אלידד בן כסלון. אני מקריא אותם, לא סתם אני מקריא אותם, כי אני רוצה להתמקד על כמה מהם. לא סתם אני תפסתי להתחיל להתמקד בשמות האנשים. אני רוצה לדבר על כמה מהם, כדי לדבר על כמה מהם, צריכים לדעת למי, את מי הם מייצגים. למטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד. סתם השם שמואל מופיע פעם ראשונה בתורה, שמואל, שמואל בן עמיהוד. יש לנו בפרשת בלק, מי יחיה מסומו אל. אז יש לך שם סומו אל, אם אתה מחבר אותם, ויש לך שניהם. למטה בנימין, אלידד בן כסלון, ולמטה בני דן נשיא, בוקי בן יוגלי. למטה יוסף, למטה בני מנשה, נשיא חניאל בן אפוד. ולמטה בני אפרים נשיא, כמואל בן שפטן. ולמטה בני זבולון נשיא, אליצפן בן פרנח. ולמטה בני יששכר נשיא, פלטיאל בן עזן. ולמטה בני אשר נשיא, אחיהוד בן שילוני, בן שלומי. ולמטה בני נפתלי נשיא, פדאל בן עמיהוד. אלה אשר ציווה השם לנחל את בני ישראל בארץ כנען. אלה שמות האנשים שאמורים להיכנס לארץ ישראל ולחלק את הארץ לשבטים. יפה מאוד. למה יש כאן 10, לא 12? כי בני גד ובני ראובן בפרשה הקודמת קיבלו נחלה בעבר הירדן. אם הם קיבלו נחלה בעבר הירדן, אז לא צריך למנות להם. הם קיבלו את הנחלה, פרשת מטות, הם קיבלו את הנחלה שלהם. טוב, נפלא ביותר. בעל התורים כאן בפרשה אומר, בעל התורים, בוא תראה שהתורה חוזרת פעמיים על המילה שמות האנשים. בפסוק השני, אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ. הפסוק הרביעי, ואלה שמות האנשים, שוב פעם. למה פעמיים? שואל בעל התורים. אומר בעל התורים, פעמיים, לפי שיש אנשים ששמותיהם נעים ומעשיהם אינם נעים. יש אנשים ששמותיהם אינם נעים ומעשיהם אינם נעים. הם שמותיהם נעים ומעשיהם נעים. לכן כתוב פעמיים שמות האנשים, גם השמות שלהם יפים וגם המעשים שלהם יפים. הוא לא אומר מה המעשים שלהם יפים ומה יש בשמות שלהם יפים, אבל מי שעשה לנו את העבודה זה החידה. החידה בנחל קדומים מביא את דברי רבנו אפרים. רבנו אפרים היה מבעלי התוספות. אני לא אקרא את כולם, רק חלק מהם. הראשון שבהם הוא כלב בן יפונה. מה זה כלב בן יפונה? כלב בן יפונה אומר, כלב זה כולו לב. כלב פירוש דבר כולו לב. ויודע לחלק את הארץ ולתת לכל שבט את חלקו המגיע לו. בן יפונה, שפינה את ארץ ישראל מכל עירור, דבר אחר, שפנה מעצת מרגלים. כולם היו בתוך עצת מרגלים, ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, אז הוא פנה מעצת מרגלים. יפה מאוד. הלאה, אני מדלג אחד, אני עובר לנציג של בני בנימין. קוראים לו אלידד בן כסלון. מי זה אלידד בן כסלון? קודם כל, מה זה השם הזה? ומי זה האיש הזה? כותב בעל התורים כאן במקום, המקור לזה זה דברי מדרש ופרשת בעל לא יצחו. האיש הזה הוא אלדד ומידד מתנבים במחנה. אלדד הוא אלידד בן כסלון, הוא הנשיא של שבט בנימין. הוא האיש הזה שנקרא בשם אלידד בן כסלון. אז למה הוסיפו לו יוד? בפרשת בעלותך קוראים לו אלדד. מה פתאום קוראים לו כאן אלידד? כותב בעל התורים, הוסיפו לו יוד על שם הנבואה שנקראת ביוד לשונות. אומר בעל התורים, לנבואה יש 10 לשונות של נבואה. כמו שיש לנו 10 לשונות של תפילה, תפילה, תחינה, נעקה, פילול, יש לנו זעקה, יש הרבה לשונות, תחינה, יש הרבה לשונות, תחינה והתחנן אל השם, יש לנו זעקה, צעקה, אז יש 10 לשונות, כך מביא המדרש שפרשת ויסחנו על הפסוק והתחנן אל השם בית אלמו. אותו דבר, יש גם 10 סוגים של נבואה. יש נבואה אחת שנקראת חזון, יש נבואה אחת שנקראת בשם הטפה, יש דיבור, יש אמירה, יש משל, יש מליצה,
פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בחידות, אז יש לך גם מראה שהוא נקרא בשם חידה, אז יש איזה 10 לשונות. לכן הוסיפו לו יוד, כי הוא היה נביא, והוא ראה ב10 צורות של נבואה, היה לו, לכן הוסיפו לו יוד. למדנו מכאן שהנשיא של בני בנימין, איך קוראים לו? אלידד בן כיסלון. מה זה אלידד? אומר הספר רבינו אפרים, שמביא אותו החידה בנחל קדומים, שהקדוש ברוך הוא משפיע ומספק לו חוכמה, כמו שמספק ליונק מן הדד, כמו שתינוק יונק מאמא שלו, ככה הקדוש ברוך הוא סיפק לו. אז זה מה שנאמר, אלידד. פירוש דבר, הוא יונק מהקדוש ברוך הוא, מאלי, מהקדוש ברוך הוא יונק ממנו את החוכמה. בן כיסלון, ששם כיסלונו וביטחונו בקדוש ברוך הוא. הוא היה בעל ביטחון גדול, אדון אלדד, ולכן הוא נקרא בן כיסלון, כי הוא היה בן ששם את כיסלונו וביטחונו בקדוש ברוך הוא. טוב, נפלא ביותר. אני רק רוצה לעמוד על עוד שם אחד או שתיים. השם הבא, למטה בני דן, בוקי בן יוגלי. מי זה בוקי בן יוגלי? מי זה? אומר כאן הרבינו אפרים. הוא נקרא בוקי, אבל מה השם שלו? בקי, שהיה בקי בתורה, בן יוגלי, שגילה לו הקדוש ברוך הוא רזי תורה. טוב, יפה, שם יפה, בוקי, שם יפה. למה שם יפה? כי אנחנו לא רגילים לשמות כאלה, שהיה יוסי או דודי, אנחנו לא מכירים לשמות כאלה. הוא היחידי שקוראים לו ככה, כולם קוראים אלידד, קוראים לו עם שם אחר, קראו לו נשיא, חניאל, פתאום בוקי, שם יפה מאוד, בוקי בן יוגלי. טוב, נפלא ביותר, היה בקי בכל התורה כולה, וגילה לו הקדוש ברוך הוא רזי תורה. אני מדלג אחד. השליח הבא הוא נשיא לבני אפרים, קוראים לו כמואל בן שופטן. מי הוא? אומר המדרש בפרשת בעלו יסחור, זה מידד. מידד. אלדד ומידד מתאבים במחנה. אלדד ומידד מתאבים במחנה. אלדד הוא הנשיא של בני בנימין, קוראים לו אלידד בן כיסלון. והנשיא השני שמופיע כאן, המטה של בני אפרים, קוראים לו כמואל בן שפטן. אומר המדרש פרשת בעלותך, זה הכוונה למידד. יפה מאוד, אלה אלדד ומידד. מה שצריך לדעת, שה70 זקנים שמופיעים בתורה בפרשת בעלותך, שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, לא אוכל, אני לא יכול לבד לשאת את מסע העם הזה, אומר לקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה, תאסוף 70 זקנים ותיתן להם מינוי. אמר לו אסף, אז משה רבינו לא ידע מה לעשות, האם לקחת 5 מכל אחד, אז יש לו 60, אם הוא לוקח 6, יש לו 72, אז מה עשה? כתב 70 פתקים זקן ושתיים משיר חלק, שתיים משיר חלק, והזמין את הזקנים לבוא לקחת מהקלפי ולראות מי נבחר. השניים האלה, אלדד ומידד, הם היו צריכים להיבחר, אבל הם לא הלכו לקחת פתק. מה הם אמרו? אין לנו שום סיכוי. תראה מי נמצא שם, כולם גדולי ישראל. תראה איזה, מה אנחנו? עזוב, אין שום סיכוי. חבל ללכת ולהתבזות. התבזות לקחת החוצה פתק, קירק. אומר, נשאר בבית. אומר את התורה, והם הבכתובים. הם כן היו, היה להם פתק זקן. הם הבכתובים, הם כן היו, אבל הם לא הלכו. היות והם לא הלכו, והיה להם כזו מידת הענווה, הקדוש ברוך הוא שילם להם. מה הוא שילם להם? הם זכו לנבואה ישירה מהקדוש ברוך הוא. משה רבינו, הוא הציל על 70 הזקנים, והתנך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בבקשה, תעביר להם את הנבואה, ומשה רבינו העביר את הנבואה. אלדד ומידד קיבלו את הנבואה באופן ישיר מהקדוש ברוך הוא. בלי תחנת ביניים של משה רבינו, הם קיבלו ישר מהקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל שם במדרש, בכמה וכמה דברים התעלו אלדד ומידד על 70 זקנים. אחד מהם, שהם קיבלו נבואה דרך משה, ואלדד ומידד ישירות מהקדוש ברוך הוא, 70 זקנים לא נכנסו לארץ, ואלדד ומידד נכנסו לארץ. ככה אומר המדרש בפרשת בעלותך. מי הם? אלדד ומידד. אומר שם המדרש, אלידד בן כיסלון, והשני הוא כמואל בן שופטן. אז זה השמות שמנויים, אלה הדברים שכתוב במדרש ופרשת בעלו יצחו. טוב, נפלא ביותר. אני רוצה לעמוד 2 דקות ברשותכם, כי יש כאן איזה כמה נפקמינות מאוד מעניינות. השמות האלה, אלדד ומידד, כידוע לכולם, אמרו דבר שהיה אסור להם לומר. מה הם קיבלו הודעה? הם קיבלו נבואה, משה מת ויהושע מכניס. הקדוש ברוך הוא לא אמר להם, ויאמר השם אל אלדד ומידד לאמור. אם הוא היה אומר להם לאמור, אז הם צריכים להגיד, כי נביא שכובש נבואתו חייב מיתה. אבל הוא לא אמר להם לאמור. הוא אמר להם את זה. הוא אמר להם, רבותיי, אתם תתנבאו, אתם זקנים, ואתם תיכנסו לארץ.
לכן הוא אמר משה מת ויהושע מכניס, אתם הולכים לחלק את הארץ, כמו שיהושע היה אחראי בארץ ישראל לחלק את הארץ, כמו שאומרת כאן התורה, אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ, אל עזר הכהן ויהושע בן נון, משה מת ויהושע מכניס. מי זה שיחלק את הארץ מטעם השבטים? אלדד ומידד. אלדד ייצג את שבט בנימין, ומידד ייצג את שבט אפרים. אלה הדברים שאומרים רבותינו שם. הם לא מביאים את מה הם ייצגו, אבל הם אומרים, הם יחלקו את הארץ, יהיו אלה שיכנסו לארץ. טוב, נפלא ביותר. הם השניים האלה אמרו מילים שהיה אסור להם לומר. היה אסור להם להוציא מהפה את המילים האלה. משה מת ויהושע מכניס. מה שקרה, היות ויהושע שמע את זה, הוא נבהל. זה פעם ראשונה שהוא שמע שמשה רבינו לא אמור להיכנס לארץ, זה היה עוד לפני חטמי מריבה. אז לא היה חטמי מריבה, אז היה בטוח שמשה רבינו מכניס אותם לארץ. הוא ראה משה רבינו, אומר לו, אלדד ומידד, מתנבאים במחנה. אמר לו, מה אכפת לך? מי ייתן את כל עם השם נביאים? הלוואי, מה, יש לי בעיה עם זה? הכל בסדר גמור. אומרים חז"ל, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. למה? כי משה הלבנה קנאה בשמש, ככה יהושע קינא שבאו שתי נביאים. אז לכן מה? פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. מה הם שילמו על זה? על מה שהם אמרו ארבע מילים שלא כצורך. אומר הרמה מפנו, ישנה גמרא במסכת חגיגה, ממש בהתחלה, מספרת הגמרא על שני אילמים שישבו בשיעור של רבי. אומר, אנו תרי אילמי, ישבו שני אילמים בשיעור של רבי, והיו מנענעים בראשם כל הזמן, שהם מבינים. אי אפשר לבחון אותם אם הם מבינים או לא. אז הם ישבו ככה ועשו ככה. כן, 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 כן. טוב. אומרת הגמרא, לימים הם התפקחו, ברוך השם, והפה שלהם נפתח. אז בעזרת השם צריך לדעת שגם אם יש מישהו שכרגע לא מדבר, אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יפתח לכולם את הפה, וכולם יהיו בריאים שלמים וידברו. כמו שהיה במעמד הר סיני, שכל מי שהיה חולה נרפא, בעזרת השם גם אלה. הם היו אילמים. שואל הרמ"א מפנו, למה כתוב אני תרי אילמי? למה לא כתוב אני תרי אילמים? אילמים? למה אילמי? כך הוא שואל, אומר הרמ"א מפנו, אלה שני האנשים האלה שדיברו על דברים שהיה אסור להם לדבר, חזרו לארץ בתור אילמים. האותיות הראשונות של אילמי זה א' ל', זה אלדד. האותיות האחרונות שלהם זה שתי האותיות הראשונות של מידד. אלדד ומידד חזרו בחזרה אילמים ולא דיברו. זה היה תיקון על מה שעד הם דיברו ארבע מילים. ככה כותב הרב מנחם עזריה מפנו, ככה הוא כותב. בא הרב בן יוידע, שם על הגמרא הזאת בחגיגה, ואומר שזה הפשט גם מה יהושע אמר לו. יהושע אומר לו, תשמע, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. ומה הוא אומר לו? אדוני משה, מה הוא אומר לו? כלאם. אומר הרב בן יוידע, אומר כלאם, תהפוך את האותיות, תצא לך, מה? כאילם. האותיות כלאם זה אותיות כאילם. אז הוא אומר, אם אתה לא קולע אותם, לפחות שיהיו אילמים. אז הוא אומר, לכן מה? לכן הם נהיו אילמים, ככה כותב הבן יהוידע שם בגמרא. טוב, אני רוצה ברשותכם ללמוד דבר מעניין מאוד, שקשור לפרשת השבוע. היות אלדד ומידד קיבלו את החלוקה בארץ ישראל. אני רוצה רק ללמוד אתכם ברשותכם כמה מאמרי חז"ל. במדרש, זה לא מדרש, מופיע בתרגום יונתן בן עוזיאל בפרשת בהעלותך. בפרשת בהעלותך, תרגום יונתן בן עוזיאל שואל מי זה אלדד ומידד. אלדד ומידד מתאמים במחנה. מי זה אלדד ומידד? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, לאחר שאמרם, דבר אתכם עוד במצרים, הייתה גזרה כל הבן הילוד היורה תשליחו, אמר אמרם, לשב אנו עמלים. יולדים ילדים, זורקים אותם לתוך היאור. מה עשה אמרם? הלך וגירש את אשתו. אמרו כולם וגירשו את נשותיהם. אמרו, אם הוא מגרש את אשתו, כולם גירשו את נשותיהם. באה מרים ואמרה לו, אבא, זרתך קשה משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, וגם אתה גם על הזכרים, וגם על הנקבות. פרעה, ספק גזרתו מתקיימת, ספק אין גזרתו מתקיימת, אתה ודאי גזרתך מתקיימת. למה? אם אתה עזבת את אשתך, כולם עזבו את נשותיהם, אז כולם עכשיו לא נשואים. אמר לו, חוץ מזה, אתה פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה גוזר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. למה? כיוון שכל מי שמגיע לעולם הזה, בסוף מגיע גם לעולם הבא. אם הוא לא נולד, אז אין לו חלק לעולם הבא. שאלה ממתי יש לו חלק לעולם הבא? אז זה גמרא בסנהדרין.
מהרגע שהוא אומר אומן, אומן יש מירה בו, מהרגע שהוא נולד, לא, כל מה שהגמרא מביאה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, מה קרה? כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, דבר פלא. אומר התרגום, וישתיירו תי גרובין במשריטה, נשארו שתי גברים במחנה. שמי דחד אלדד ושמי דתניין מידד. מי הם? בנוי דאליצפן בן פרנח. מי זה אליצפן בן פרנח? בשמות שהבאנו עכשיו, בשמות של אלה שהנחלו את הארץ, ולמתי בני זבולו נשיא, אליצפן בן פרנח. על פי מה שכותב כאן אתר גבריון בן עוזיאל, יש כאן אבא שהוא מחלק את הארץ עם שתי בנים, אלדד ומידד, שתי בנים שלו. מי זה אליצפן בן פרנח? מי זה האמא שלהם? דילד ליוכבת בת לוי בזמן דפטרה אמרם. אמרם הרי גירש את אשתו, אם אמרם גירש את אשתו, היא הלכה והתחתנה עם אליצפן בן פרנח. מהנישואים שלה עם אליצפן בן פרנח נולדו מי? אלדד ומידד. יפה מאוד, זה מה שאומר התרגום. לאחר שהיא ילדה אותם, היא חזרה בחזרה לאמרם, וילדה את משה. נו, תקפצו כולם, תגידו לי, אחרי שאישה מתגרשת ומתחתנת עם אחר, לא יכולה לחזור. אם אחד זכה בה, שיזכה איתה, המשיך איתה. אין מה שנקרא, הלכת שם, אתה חוזר, זה לא, אין דבר כזה. אז מה הפירוש? שאלה שכל המפרשים שואלים כאן, האתר גם נושא מנוזיר. והתשובה של כולם, מדובר כאן לפני מתן תורה, ולפני מתן תורה אין בעיה. כמו שיעקב לקח שתי אחיות, וכמו שאמרם לקח את דודה שלו, אותו דבר, מותר להחזיר את אשתו, עדיין לא ניתנה תורה. בסדר גמור, תשובה יפה מאוד. עד כאן הדברים. אז יוכבת הלכה, התחתנה עם מי? עם אליצפן בן פרנח, שהוא הנציג של מי? הוא הנציג של זבולון. וממנו נולדו אלדד ומידד. זה פירוש אחד שכותב התרגום יונתן בן עוזיאל. נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה ללכת ברשותכם הלאה. בגמרא, במסכת סוטה, מביאה הגמרא, שכשגירש אמרם את יוכבד, היא כבר הייתה בהיריון. כבר הייתה בהיריון. בת כמה הייתה? פחות משלושה חודשים. לכן כתוב, ותצפנהו שלושה ירחים, איך הצליחה להצפין אותו? כשהיא יצאה מבית אמרם, היא כבר הייתה מעוברת עם משה רבנו. זה מה שהתנבא מרים, אמרה, עתיד ממכם להיוולד משיעם של ישראל. אז איך שייך לי שהתחתנה עם אליצפן בן פרנח, ורק אחרי זה חזרה בחזרה, לא מסתדר, תרגום יונתן בן עוזיאל, לא מסתדר עם הגמרא. טוב, רבותיי, בואו נלך למתנה יפהפייה. בדעת זקנים מבעלי התוספות, בפרשת בעלותך, כותב שם הדעת זקנים מבעלי התוספות, בואו נקרא את הדברים. אלדד ומידד, אחרי משה היו, כי כשניתנה תורה, נאסרו כל העריות. הם היו אחים של משה, איך זה יכול להיות שהוא החזיר את גרושתו? איך יכול להיות? כי רק אחרי מתן תורה נאסרו על העריות, ופרשו כולם, כמו שנאמר בפרשת בעלותך, וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו. על מה בכו? ודרשינה להזכה משפחותיו. אנשים נאלצו להתגרש, אחד היה נשוי עם הדודה שלו, אחד היה נשוי עם זה, כל מיני נישואים שנאסרו אחרי מתן תורה, ואחרי שהתורה אסרה, אומר, סליחה, דודתי היקרה, אשתי היקרה, שלום, התוצבוך הוא אוסר, ואנשים פרצו בבכי. למה? חיי נישואים מאושרים, פתאום מתפרקים, זה בחיות נוראות. אז מלא, פתאום ניתן להם מתן תורה כל מיני דברים, אנשים התחתנו עם שתי אחיות לפני מתן תורה, פתאום אומר, תשמע, אחד צריך ללכת הביתה, או הראשונה, בדרך כלל, השנייה צריכה, מי שנכנסה האחרונה, יוצאת ראשונה, כמו שמצאנו אצל רחל. אז הוא אומר, זה הדבר שאנשים בחו למשפחותיהם. הלאה. ממשיך הרב, וכאן הוא מביא חידוש הפוך ממה שכותב לנו התרגום יונתן בן עוזיאל. וגם אמרם אבי משה, פירש מיוכבת דודתו, שהייתה אשתו, ונשא אישה אחרת, והוליד ממנה את אלדד ומידד. שמעתם? לא כמו שאומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שהוא התחתן, יוכבת התחתנה עם אליצפן בן פרנח, אלא אמרם התחתן עם אישה אחרת, התחתן עם אישה אחרת, וממנו לולדו אלדד ומידד. יפה מאוד, זה מה שכתוב. רבותיי, אומר לנו הדעת, כן, עם בעלי התוספות, היות והוא התחתן איתם, לכן הוא קרא להם אלדד ומידד. למה?
לפי שמשה, אהרון ומרים נולדו מדודה. היא הייתה דודה, נכון? היא הייתה דודה של אמרם. אז היא הייתה דודה. אז מה? אז הנישואים האלה עתידים להיעשר על פי תודה. אז הוא לקח אישה אחרת. כדי לציין שהילדים האלה לא קשורים לדודה, אז איך הוא קרא להם? אלדד, לא דוד, זה לא קשור לדודים. מידד, לא קשור לדודה. זה ילדים חדשים בלי קשר לדודה. יופי. אז לכן אלדד ומידד לא קשורים לא לדוד ולא לדודה, לכן קרא להם אלדד ומידד. שם יפה מאוד, שלא לקשר, שניהם נגמרים בדד, לומר שאין דוד או דודו או בן דודו, יגלנו, דוד, אתה כותב חולם למעלה, אז יש לך דוד, אתה לא צריך לשים וב. יופי, נפלא ביותר. עד כאן. אז הוא אומר, אלדד, מה השם אלדד? אלדד, הכוונה, מידד מדוד, כלומר, חילוף דוד, הוא לא בא תחת הדוד שלו. ומצאתי בקונטרסט מרבי אמרם, כותב הדעת קנין, שהוא בא, שהביא מרבי הלל, שהיה בארץ ישראל, רבי הלל היה בארץ ישראל, אמר, אני הלל, ראיתי קבר אלדד ומידד. הלל ביקר בארץ ישראל, וראה קבר של אלדד ומידד. מישהו היה בקבר כזה פה? אה? לא. הוא אומר, הוא היה בארץ ישראל, והוא ראה קבר של אלדד ומידד. ומה כתוב שמה? שהכתוב עליהם, אלדד ומידד אחי הארון מן האב. מה כתוב שמה? שאלדד ומידד הם לא האחים של משה רבינו מן האם, אלא האחים של אהרון הכהן מן האב ולא מן האם. עד כאן מביא לנו הדעת כן עם בעל התוספת. ויש אומרים, אלדד הוא אלידד בן כסלון, ומידד הוא כמואל בשופטן. עד כאן הדברים שיש לנו בדעת כן עם בעלי התוספות. אני רק רוצה לעמוד על שאלה אחת. אם אתה אומר שנולד מאליצפת בן פרנח, אז יש לך מה? יש לך אלדד ומידד, שני ילדים, שהם הבנים של מי? הם בנים של אבא שלהם, שאבא שלהם מייצג את זבולון, והם מייצגים את מי? הם מייצגים, אחד מייצג את בנימין, ואחד מייצג את אפרים. זה משהו נראה פה מוזר בכל הפרויקט הזה, אלא אם כן לומר שהאנשים האלה בכלל לא מייצגים, הם לא בני השבט. הם נמנו לחלק את השבט, אבל הם לא היו בני השבט. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, אם אתה אומר שאמרם לקח אישה אחרת וממנו לולדו אלדד ומידד, אז הם בני לוי. אם הם לוויים, הם לא שייכים בכלל לחלוקת הארץ, אז איך הם יכולים לייצג בכלל? איך הם יכולים לייצג את השבטים? אלדד מייצג את בנימין ומידד מייצג את אפרים, אז איך אתה יכול לקחת אותם כנציגים? שוב, אתה יכול לומר רק דבר אחד, שאלה שחילקו את הארץ לא היו שייכים לשבטים. לקחו נציגים, נציגים, היו צריכים שמיים, היו צריכים לשום כמה הקרקע הזאת שווה וכמה, אז לקחו אותם. הכל יכול להיות. הבאנו רק דבר אחד, שמה? שאלדד ומידד קיבלו הבטחה מהקדוש ברוך הוא. משה מת ויהושע מכניס ואתם נכנסים לארץ, ואילו הסכנים לא ייכנסו לארץ, הנה כאן התקיים, אלה השניים נכנסו וחילקו את הארץ. טוב, אחר שלמדנו את זה, אני רוצה להיכנס לדבריו של אדוננו החידה, רבי דוד אזולאי, בספרו ראש דוד. שואל הרב, חידה שאלה נפלאה, הוא לא ראשון, אחרי זה, אבל ראיתי אותו ראשון, אז לכן אני אומר הוא ראשון, כי אותו ראיתי ראשון. אחרי זה ראיתי אותה שאלה נמצאת גם בחזקוני, אותה שאלה נמצאת ברבנו אפרים, אותה שאלה נמצאת ברחיים הקדוש, כל המלאכים, כולם מדברים על העניין הזה. רבותיי, תראו פלא, אני רק אומר את הלשון של החידה. 15 פעמים, אומר החידה, כותבת התורה את סדר השבטים. 15 פעמים. פעם הסדר כה על פי סדר תולדותם. פעם על פי סדר הגבירות והשפחות. פעם לפי הסדר של, לפי הסדר של המסעות. פעם לפי הסדר של התולדות. כל אחד ואחד מופיע בסדר שונה. או לא זה ולא זה ולא זה. כגמו מה? בקורבנות הנשיאים. והיה מקריב ביום הראשון מי? נחשון בן עמינדב למטה יהודה. למה הוא מקריב ראשון? למה? א', כי הוא מלך. אז הוא מלך, חוץ מזה הוא קם קפץ למים. נחשון בן עמינדב, קיבל מלך. מי הבא אחריו? מי? נתנאל בן צוער, נשיא יששכר. למה הוא מקבל? למה הוא מקבל? הוא היה היוזם. הוא אבי הרעיון להביא קורבנות הנשיאים,
וחוץ מזה שהוא מלכה של תורה, הוא המלך של התורה. יפה מאוד, מספר שתיים. מי הבא אחריו? נשיא לבני זבולון. למה הוא נמצא? יששכר וזבולון. יפה מאוד. אז יש הסבר. אומר הרב חידה, 15 פעמים התורה חוזרת על שמות השבטים. זה גם מתאים, למה? שבטי יה. כמה זה יה בגימטריה? 15. אז זה מופיע 15 פעמים הסדר. הסדר שמופיע 15 פעמים, או לפי סדר תולדותם, או בני גבירה, אחרי זה בני השפחות, יש סדר, נכון? כמו שמצאנו בכמה וכמה מקומות. הפעם היחידה, אומר החידה, שבנימין מופיע שלישי, זה כאן. אין כזה מקום בשום מקום. 14 מקומות, אין דבר כזה שבנימין מופיע שלישי. כאן מופיע קלב בן יפונה, הוא המשפחת יהודה, אחרי זה משפחת שמעון, יש לך שמואל בן עמיהוד, ואחר כך בנימין, אלידד בן כסלון. אומר, מה עושה פה? על הראשון אין שאלה, למה יהודה ראשון? למה אין שאלה? כי יהודה הוא מלך, יפה מאוד, הוא מלך. אז יש לך תשובה, הוא ראשון, יפה מאוד. על השמעון יש לך שאלה, למה הוא? גם לא. למה אין לך שאלה? כי אחרי שאתה מביא את יהודה, מי הבא בתור? ראובן, לא. אמרת יהודה ראשון כי הוא מלך. מי הבא בתור? מי הבא בתור? לא, אתה חוזר בחזרה לנקודת ההתחלה, מראובן. ראובן לא יכול לקבל, כי ראובן יש לו נחלה בעבר הירדן. אז מי הבא בתור? שמעון, יפה מאוד. אז מי הבא בתור אחרי שמעון? לוי אין לך שיקבל. למה? כי לוי אין לו חלק בנחלה בארץ. יהודה כבר כתבת, אז מי הבא אחריו? יששכר, ואחרי זה זבולון. לא, מי מופיע פה? בנימין, אומר החידה, אין לך דבר כזה בהיסטוריה. אלא אם כן, תסביר לי מה הסדר שמונח כאן. זה שאלתו של החידה, שאלה נפלאה מיותר. אותו דבר תמצאו גם בחזקוני. כאן בפרשה אני אביא לכם מפרשים שנמצאים על הדף, לא צריכים הרבה ללכת. חזקוני גם שואל, אומר, כאן תמצא את שמות השפטים לא כסדר לידתם, ולא כסדר הדגלים, ולא לפי סדר הדבירות. שום דבר, מה זה? כך שואל הרב חזקוני, לרבותינו הראשונים. הראשון שעומד על זה כאן בחומה שלנו זה אבן עזרא, רבי אברהם אבן עזרא, כאן בפרשה, שואל את השאלה הזאת. הוא אומר, דבר ראשון, למה הקדים את אלעזר הכהן לפני יהושע בן נון? אף על פי שיהושע המלך, הוא אומר, כיוון שהוא בן של אהרון הכהן, ושאל לו במשפט ההורים ותומים, לכן מופיע אלעזר הכהן ויהושע בן נון. אחרי זה אומר אבן עזרא, ולא הזכיר בני ראובן וגד, בני ראובן וגד לא מוזכרים פה, יש לך רק שמות של 10 שבטים, למה? כי ראובן וגד קיבלו נחלה, איפה? בעבר הירדן, אז הוא לא שייך לשם, נפלא ביותר. שואל אבן עזרא, ולמה התחיל ביהודה ראשון? הוא קלב בן יפונה. השאלה היא לא כל כך קשה, אמרנו, כיוון שהוא מלך, הוא שייך למלכות יהודה. אומר אבן עזרא, הוא פתח ביהודה משום שהוא יצא בגורל תחילה. דהיינו, כשעשו בקלפי, אומר הראשון שיצא בקלפי היה יהודה. יהודה אמר, זה הנחלה שלו ראשונה. היות והוא יצא בנחלה ראשון, לכן מזכירים אותו ראשון. אומר אבן עזרא, רק יש לי טענה גדולה עליהם. אמרנו רעיון, אבל יש לי טענה גדולה על הרעיון. מה הטענה הגדולה שיש לי על הרעיון? אומר, פשוט מאוד, הטענה הגדולה שיש לי, אם אתה אומר לפי הסדר איך שנפל בגורל, הבא בתור זה לא שמעון, והבא בתור אחריו זה לא בנימין. אז מלמה, אז זה לא שייך לעניין הזה, אז מה נכנס פה הסדר הזה? זאת השאלה ששואל אבן עזרא. טוב, בא חידו, החזקוני, האור החיים הקדוש, רבנו אפרים ועוד, כולם שואלים את אותו שאלה. רבותיי, אני רוצה לשאלו שאלה פשוטה מאוד. שלושה מהנשיאים אין להם תואר נשיא. הראשון, למטה יהודה, קלב בן יפונה. למטה שמעון, שמואל בן עמיהוד. למטה בנימין, אלידד בן כסלון. למטה בני דן נשיא, בוקי בן יוגלי. למטה יוסף, למטה בני מנשה נשיא, חניאל בן אפוד. אז מי הראשון שמופיע נשיא? מי הרביעי ואילך יש נשיא? שואלים כולם, למה שלושה ראשונים? לא מגיע להם תואר נשיא? ככה שואלים המפרשים. טוב, בספר של החידה בראש דוד, ואותו דבר בחזקוני, הוא כותב דבר פלא. הוא כותב ששלושת הראשונים, יהודה, שמעון ובנימין, הם הראשונים שנטלו ביחד נתנו נחלה ללוויים 13 ערים. הרי קראנו, נקרא בתורה בעזרת השם בשבת,
שהלוויים אמורים לקבל 42 עיר, 42 ערים, מי נתן להם? כל אחד מהשבטים נתן לו חלק, שיהיה ללוויים איפה לגור. אומר הנביא בספר יהושע, שלושה, נתנו להם 13 ערים. מי? יהודה, שמעון ובנימין. ויות וכללו את שלושתם ביחד שנתנו ללוויים, אומר החזקוני, כותב רבנו אפרים, בגלל זה כללו אותם שלושתם ביחד, לכן הסדר הזה מופיע בצורה הזאת. אומר החזקוני, ולמה לא קרא להם נשיא? הוא אומר, לפי שכלב לא צריך תואר נשיא. למה? מי שהקדוש ברוך הוא כותב עליו, ועבדי כלב אפשר והייתה רוח עמו, הוא לא צריך נוער תואר נשיא. כמה אנשים אתם מכירים בהיסטוריה קיבלו תואר כזו עבדי? כמה יש? כמה? זיכו תואר עצמו שעבדי, מוישה אברום הובינו, כמה אתם מכירים תואר שהקדוש ברוך הוא קרא למישהו עבד? ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו. אז מה אתה אומר לו? עבדי נשיא, אתה מוריד אותו בדרגה, לא שייך. בנימין גם כן לא צריך נשיא. למה? מי הנשיא שלו? הנשיא שלו הוא אלידד בן כסלון. מי זה אלידד בן כסלון? מה הוא היה? נביא, והם הבכתובים. והקדוש ברוך הוא נגלה להם ואמר להם, משה מת ויהושע מכניס. אז מה התואר שלהם? התואר שלהם הוא תואר של נביא. לתת לנביא תואר של נשיא, מה זה? זה הורדה בדרגה, אתה מוריד אותו בדרגה. שמעון גם לא זכה לתואר נשיא. למה? הוא קיבל את זה כעונש. למה עונש? בגלל שהנשיא שלו היה משבט שמעון. ומה קרה לנשיא משבט שמעון? מעשה זמרי, ובגינו מתו 200 אלף איש, אז הוא לא קיבל תואר נשיא. עד כאן הדברים שכותב הרב חזקוני. יפה מאוד. בא אור החיים הקדוש ושואל, מה נשתנו מתי יהודה, מתי שמעון, מתי בנימין, שלא הוזכר להם נשיא? ואולי, כאן כותב רעיון יפה, אולי נוסיף על זה, כלב בן יפונה לא צריך תואר נשיא, למה? כיוון שכלב בן יפונה כבר קיבל תואר, הוא כבר היה נשיא קודם, איפה? הוא היה במרגלים. מי היה המרגל מטעם משפחת יהודה? מי היה? כלב בן יפונה, אז כבר היה קודם, אתה לא, הוא לא חדש במקצוע, כולם פה שהיה חדשים, אז הוא כבר יש לו תואר נשיא. הוא אומר, השתיים האחרים, שזה שמעון ובנימין, אומר, לא צריכים. למה לא צריכים? כיוון שכתוב פסוק קודם, ונשיא אחד, נשיא אחד, ממתי תיקחו? אז מופיע פעמיים המילה נשיא. אחד תצמיד לשמעון, ואחד תצמיד לבנימין. אז קיבלת את השמות נשיא. אז לא כתוב ישראל, כי קודם כתוב, ונשיא אחד, נשיא אחד, תצמיד את זה להם, ויש לך פעמיים נשיא. עד כאן, דברי אור החיים הקדוש, דבר נפלא. עוד דבר הוא רוצה לומר, תירוץ נוסף, ועוד יש לומר, כי לא ינחס נשיאות לכלב על יהודה משום כבוד מלכות, הוא היה מלך. הרי משפחת יהודה ממנה יצאה מלכות, ולא נתן כבוד לבנימין לקרוא לו נשיא, כיוון שממנו היה המלך הראשון של עם ישראל. מה היה המלך הראשון של עם ישראל? שאול, אז גם לא, יצא מבנימין. ושמעון לא קיבל, כי שמעון נאו, שמעון כידוע לכולם, ממנו יצא זמרי. אז עד כאן מובן למה הוא לא זכה לתואר נשיא. טוב, אחרי שלמדנו את זה, בעזרת השם אני חוזר לשאלה. מה ארץ ישראל מתחלקת בגורל? יש לך אורים ותומים. מה גורל ושמות האנשים שמופיעים פה אלדד ומידד? כדי להבין את זה, ברשותכם, הייתי רוצה להיכנס לתוך סוגיה בענייני תפילה, בעזרת השם. כולנו מתפללים, אבל לפעמים כדאי ללמוד קצת דיני תפילה. למה צריך ללמוד? כי אנחנו אומרים, אתה יכול להתפלל 90 שנה, ואתה לא יודע מה אתה אומר. אתה אומר, בסדר, אמרת, כן, בטח אמרת. אבל אתה לא יודע מה אמרת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם מזכירים איזה מקום בתפילה שלכם? באחד מימות השבוע, את המילה גורל? לא, כן, למה לא? כן, אני רק ארענן אתכם. בעזרת השם, בוא נעצור להתרעננות, בסדר? מה שאני אומר לכם עכשיו, שלא תתקנו אותי שספרדים אומרים כך ותימנים אומרים כך. כולם אומרים אותו דבר, ייתכן שינוי במילה של תימנים ושינוי במילה של ספרדים. כולם אומרים אותו דבר, זה נוסח של תפילה. אני רוצה לדבר על תפילה, דבר ראשון, שאנחנו אומרים אותה בבוקר, לפני סדר הקורבנות, לאחר העקידה. יכול להיות שאתם עוד רדומים קצת, כשאתם קוראים את זה, אבל בואו נראה את הפסוקים, ובואו נלמד ברשותכם. אנחנו פותחים את התפילה בנוסח מעניין מאוד, שתמיד כל בוקר מזכיר לנו את פסח. לפי כך, אנחנו חייבים להודות לך,
ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש וליתן שבח והודיה לשמך. יש כאן כמה הודעות, יש כאן כמה הודעות, שבע הודעות, להודות לך ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש שבח והודיה. שבע יש לך פה, נפלא ביותר. אצל ספרדים הנוסח הוא במקום ולפארך ולרוממך, בסדר גמור, אבל זה שבע, או תימנים אותו דבר. אני לא נכנס עכשיו לחלוקה, כל אחד יבדוק את זה בבית שלו. למה מודים שבע פעמים? למה יש לך פה שבע הודעות? תגיד כבר 15, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן. מה התלבשת על שבע ועצרת? תעשה 10, מה זה שבע? אומרים מפרשי התפילה, זה כנגד מה? זה כנגד שבע מה שאנחנו אומרים קודם. לפני שאנחנו מגיעים לזה, מה אנחנו אומרים? מה אנו? מה חיינו? מה חסדנו? מה צדקותנו? מה ישועתנו? מה כוחנו? מה גבורתנו? מה נאמר לפניך השם אלוקנו? כמה מה יש לך שם? שבע. ידעתם שאתם אומרים שבע מה? יופי, אז יש לך שבע מה. למה אומרים שבע מה? למה שבע מה? אומרת, אין לך יותר. אם היה עוד, היו דוחפים עוד, אין יותר. לא? יש פה שבע מה, אתם יודעים כנגד מה? זה כנגד שבע הבלים שאמר קהלת. שבע הבלים. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל, הבל. הבל זה אחד, הבלים זה שתיים. אז כמה יש לך? הבל הבלים, כמה זה ביחד? שלוש. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים, כמה? עוד שלוש, הכל, הבל. יפה מאוד, אז יש לך שבע. שואלים חז"ל במדרש, ולמה אומרים, למה אמר שלמה המלך שבע הבלים? או, עכשיו תדעו מה מחכה לכם, או מה שעברתם במהלך חייכם. כנגד שבע תקופות בחייו של האדם. או לשון המדרש בקהלת, שבע עולמות שאדם רואה בחייו. בן שנה דומה למלך. ילד בן שנה דומה למלך. כולם קופצים עליו, מנשקים אותו, מתחנפים אליו, עושים לו פרצופים, גריגיגי, בוא, יופי, בראבו. שמחה וססון, הוא רק עושה בכי, כולם קופצים, זה לא הזקת אמת, אבל כולם זורקים מיד לדחוף מוצאת, בשמחה וססון, יופי. אומרים חז"ל, גדל ונהיה בן שנתיים שלוש, דומה לחזיר. למה דומה לחזיר? שפושט ידו בביבים, הוא מכניס את הידיים שלו למקומות מטונפים. שם את היד שלו בדלי, נכון, מכניס את היד שלו, סליחה, בשירותים, נכון, עושה כל מיני דבר, כמו חזיר, נכנס לכל מיני מקומות, מה אתה עושה פה? בקיצור, איפה תחפשו אותו, איפה דודי? כולם חתים את דודי, מוצאים אותו פה, מוצאים אותו שם, בראבו. אז הוא דומה לחזיר. בן 10, קופץ כגדי, רץ ותופסת, רץ וג'ולו, תאר, האם? כמו גדי, יופי. בן 20, נוהם כסוס. בן 20 הוא נוהם, מה הוא רוצה? בית את ה... רוצה להתחתן. אז בן 20 הוא עושה, צוהל, למה? הוא רוצה להתחתן, ברוך השם. התעורר הילד, רוצה להתחתן, בן 20, הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם שימצאו שידוכים לפני 20, ועד שלא יצטרכו לנהום כמו סוסים. יופי. נשא אישה דומה לחמור. כך אומר המדרש, אני רואה שכולכם מסתימים מה שכתוב פה. טוב, אומרים חז"ל, נשא אישה, למה? רחיים על צווארו. אתה מקבל עכשיו אישה, יש לך אישה, צריך להביא פרנסה. ברוך השם בדור הזה, היא הופכת לחמור, כי היא מביאה את הפרנסה. אבל בכל אופן, זה מה שכתוב כאן, יפה מאוד. נולדו לו ילדים, נהיה כלב. למה נהיה כלב? שהוא צריך אוכל. מה עושה כלב? מה הוא עושה? הבהב, הוא רוצה אוכל. ככה הבן אדם אומר, הבהב. צריך להביא אוכל לילדים, צריך לאהוב את זה, מביא הבהב. כיוון שהזקין, דומה לקוף. ברוך השם. אז כל אחד יראה איפה הוא נמצא, באיזה מצב, וידע אם הוא דומה יותר לקוף או לכלב, כל אחד יראה באיזה סקטור הוא נמצא. על זה, על שבע התקופות בחייו של האדם, אמר קהלת, הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל. לכן אנחנו אומרים שבע פעמים, מה חיינו, מה חסדנו, מה צדקותנו, מה ישועתנו, מה כוחנו, מה גבורתנו, מה, שבע, כנגד שבע תקופות, נושא, מה יש לנו מהחיים שלנו. הכל הבל, הכל הבל. יפה מאוד. גמרנו להגיד את זה, מה אנחנו אומרים? ביחד, מה נאמר לפניך השם אלוקינו כאבותינו, הלא כל הגיבורים כאי לפניך, ואנשי השם כלא היו, וחכמים כבלי מדע ונבונים כבלי, אז כן, כי רוב מעשיהם תוהו, ומחייהם הבל לפניך, ומותר אדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל.
עד כמה יש לך, למה אתה מסיים פה כי הכל אבל? כי כל מה שאתה קורא פה מסביב, הכל מדבר על מה? על אבל אבלים אמר קהלת, הכל אבל. לכן יש לך שבע פעמים אבל אבלים, יש לך שבע פעמים מה? ולכן אתה מודה אחר כך לקדוש ברוך הוא בשבע הודעות של מה? לפי כך אנחנו חייבים להודות לך, ולשבח לך, ולפארך, ולברך ולקדש, ולתן שבע הודעה לשמך שבע פעמים. יפה. בוא נלך הלאה. אשרינו מה טוב חלקנו, ומה נעים. אז יש גורל בתפילה או אין גורל? רק מה, אתה אומר את זה מוקדם בבוקר, אתה לא יודע אם זה גורלנו או גורגלנו, אתה לא יודע מה. אתה לא יודע אם אתה אומר שעשה נישא או כשעשה נרצונו, אתה לא יודע בדיוק מה. אם אתה אומר את זה ואתה מבין, אתה אומר, אשרינו, תודה רבה. אמרת, להודות לך או לפארך, לברך, מה? אשרינו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה ירושתנו. אשרינו, שאנו משכימים ומעריבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ומייחדים שמך בכל יום תמיד, ואומרים פעמיים באהבה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז מה זה נעים גורלנו? אז יש לנו פעם אחת על הבוקר. אני אומר את זה בהסתייגות, כי לא כולם יודעים שזה כתוב שם. יש כאלה שהתפילה מתחילה מהודו, וזה כבר אנשים טובים, יש כאלה שמתחילים בקיבה סוס פרו, אבל זה מופיע בתפילה, ומי שמתחיל תפילה כמו בן אדם, אז אומר את זה כל יום, אז יש לו גורל מספר אחד. אנחנו מזכירים גורל עוד שלוש פעמים. עוד שלוש פעמים ביום מזכירים גורל. איפה? בעזרת השם עוד חודשיים, ראש השנה. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגוי ארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. שלוש פעמים אתה מדבר על הגורל. איזה גורל? על מה אתה מדבר? כבר אמרת בבוקר, אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. ומה אתה אומר? שלוש פעמים ביום, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. אחינו האשכנזים, בתפילת יום הכיפורים, בעזרת השם, בעוד 73 ימים, נהיה בעזרת השם ביום הכיפורים. זה כבר יהיה בבית המקדש, בעזרת השם, אל תפחדו. כבר יהיה הגורל להשם והגורל להזזל. יעלה הגורל בימין להשם, והשמאל ילכו להזזל. זה מה שיצא בעזרת השם. זה ככה כתוב, זה מה שיוצא בגורל. אז זה מילא הגורל כך יצא בעזרת השם, וכך יהיה. אנחנו נראה בעזרת השם את כל הניסים שיהיה. ושם אנחנו שרים, בתפילה, אנחנו שרים שיר. מה השיר שאנחנו שרים? אנחנו שרים, כי אנו עמך ואתה אבינו. כך אנחנו שרים. בהמשך שם כתוב, אנו נחלתך ואתה גורלנו. אנו צונך ואתה רואינו. מה יש פה מגורלנו? איזה גורל? על מה אתה מדבר פה כל כך הרבה בגורל? טוב, כדי להסביר במה אנחנו מדברים בגורל, בוא בעזרת השם נתחיל להסביר מה זה הגורל, לפחות נבין מה אנחנו אומרים. אתה אומר בתפילה, אתה אפילו לא יודע מה אתה אומר. אז בוא נלמד משהו שקשור לעבודת התפילה ונבין מה זה. יש ספר שנקרא בשם אוצר התפילות. אוצר התפילות זה ספר נפלא על התפילה, שיש שם ביורים על כל חלקי התפילה. אחד הביורים היפים שיש שם נקרא בשם עץ יוסף. זה ביור אחד. יש שם עוד ספר אחד נקרא בשם עיון תפילה. אלה שני המפרשים המרכזיים על התפילה. בספר עת יוסף הוא כותב, אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו מה יפה ירושתנו, זה החוט המשולש, זה שלושה חלקים של הודעה לקדוש ברוך הוא. על מה? האחד מה טוב חלקנו. מה חלקנו? הנשמה. הנשמה נקראת חלקנו. מה זה חלקנו? ויפח באפיו נשמת חיים. מה אומר הזוהר? כל מן דנפח מדילי נפח, אז הקדוש ברוך הוא יש לו כביכול חלק ממנו, הוא נטע בתוכנו. הנשמה שנטעת בתוראי, הוא שם בנו נשמה. לגויים אין נשמה. מה יש לגויים? יש להם חלק, יש להם נפש, אין להם נשמה. אז אם יש להם נשמה, אז הנשמה היא שלנו. מה זה? כל מן דנפח מדילי נפח. אשרינו מה טוב חלקנו. מה חלקנו? ששמת בנו חלק ממך. אז החלק ממך נמצא אצלנו. יפה מאוד. ומה נעים גורלנו שנאמר אתה תומך גורלי, כי השם הטוב ינחני בעצה טובה. ומה יפה ירושתנו? היא הברית שקרותה לנו מאבותינו, כמו שנאמר רק באבותיך חשק השם, להבא אותם ויבחר בזרם אחריהם. או
פירש מה טוב חלקנו, שהקדוש ברוך הוא אמר בספר ירמיהו, חלקי השם אמרה נפשי, אמר ירמיהו בספר איכה, חלקי השם אמרה נפשי, ודוד אמר מזמור עם ג' וחלקי אלוקים לעולם, וזה הכוונה, תשמעו איזה יופי פשט במשנה באבות, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, מה זה? השמח בחלקו, יש לו דירה בבני ברק ברוך השם, 4 חדרים, 3 מיליון שקל, יש לו אוטו מתחת לבית, לא זה. איזו עשיר השמח בחלקו, מי ששמח שהחלק של הקדוש ברוך הוא נמצא בו, חלקו של הקדוש ברוך הוא שנמצא אצלך, זה אתה עשיר. אתה עשיר שמה? שיש לך דירה ויש לך אוטו, זה לא נקרא עשיר, מה זה עשיר? השמח בחלקו, החלק של הקדוש ברוך הוא שנמצא בך, זה עשיר. זה בזה אתה צריך לשמוח, יפה מאוד. שהוא שמח באלוקיו, שהוא חלקו הטוב. או פירוש נוסף, הוא אומר, מה טוב חלקנו, מה הכוונה מה טוב חלקנו? לחלק שיש לנו בארץ ישראל. מה זה החלק שיש לנו בארץ ישראל? קדוש ברוך הוא נתן לנו בנחלה את הארץ הזאת, אז זה חלקנו, זה החלק שלנו. מה הכוונה ומנעים גורלנו? זה הקדוש ברוך הוא, כדאית בפרק רב לזר, פרק חב ד', כשחילק הקדוש ברוך הוא בדור הפלגה, לעין לשונות, לסיבים שרים עליונים על ידי גורל. את הדברים האלה תכף נראה, קודם כל בואו נראה עוד פשט אחד. ומה יפה ירושתנו? זו התורה הקדושה שנקראת מורשה קהילת יעקב. אשרנו מה טוב חלקנו, שיש לנו נשמה, ומנעים גורלנו, שמה? שהקדוש ברוך הוא מנחיל אותנו, חוץ מזה שנפלנו אצלו בגורל, ומה יפה ירושתנו, על מה הולך? ירושתנו זה החלק של התורה הקדושה, או חלק האבות. בא ספר עיון תפילה ואומר, אשרינו מה טוב חלקנו, הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אבותינו, להיות חלקנו וגורלנו לנצח, שנאמר השם מנת כוסי, אתה תומיך גורלי. ומה יפה ירושתנו, הזכות שירשנו מאבותינו, שינה פוסקת לעולם, כמו שאמרו חז"ל, בסוף פרשה למדווה, והיא קורא בו, אומר אבכם, לעולם זכות אבות קיימת, ומזכירים, ואומרים שלא ישכח את ברית אבותינו. אשרינו שאנו משכימים ומעריבים בבתי כנסיות, מאושרים אנו בזוכרנו את תפקידנו להודות ולייחד שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם ולהפיץ שמו בכל הארץ. מה התפקיד שלנו? אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, שמה? שאנו משכימים ומעריבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות ואומרים פעמיים באהבה שמע ישראל ומראים לכולם שהקדוש ברוך הוא המלך שלנו. על פי זה, בואו נמשיך הלאה. אומר הספר את יוסף, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. למה הקדוש ברוך הוא נקרא בשם יוצר בראשית? מה השם שלו יוצר בראשית? כי הקדוש ברוך הוא מה? כתוב ברש"י. למה הקדוש ברוך הוא פתח בבראשית ברא? אומר רש"י, שהם יבואו אומות העולם ויגידו שמה? שאנחנו גזלנים, לקחנו את הארץ הזה מהם. מה נגיד להם? הקדוש ברוך הוא עשה את העולם, ברצונו נתנה לכם, ברצונו נטלה מכם ונתנה לנו. ברגע שיהושע כבש את יריחו, אז הארץ הזאת נכבשה. פתח יהושע ואמר, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. אם כבר אנחנו מדברים על עלינו לשבח, בעוד חודשיים אנחנו נאמר את זה בתפילת המוספים, זה תחילת ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בעולם. רבותיי, צריך לדעת, שכותב הרמ"א, צריך מאוד לומר את הפסוקים האלה בכוונה גדולה מאוד, וכותב המטה מוישה, וקיבלנו שיש לומר שבח זה של עלינו לשבח, ומשתחווה באימה ובעירה וברטט ובזיעה, ומה? ובשיפוי הראש, צריך לקפל את הראש שלך למטה, כי כל צבא מרום וצבא השמיים שומעים, והקדוש ברוך הוא עומד עם פמליה של מעלה, וכולם עונים ואומרים כנגד האומר, עלינו לשבח, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, אשרי העם עוז לא בח מסילות בלבבם. מהי מסילות? כמו שנאמר, סולו לרוכב בערבות בישמו, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שכל מקום אתה מוצא השתחוויה לפני השם. כותב הרוקח שם על התפילה הזאת, כל איש הירא את דבר השם ישים אל ליבו, תמונת השכל, וישים ליבו בבשרו, ויכוון מאוד כשיאמר עלינו לשבח. כי שיר השירים הוא, זה שיר השירים, ויהושע תיקן אותו בשעה שמה שכבש את יריחו.
אלה הדברים שיש לנו בדברי רבותינו עלינו לשבח. מה שקרה שבדור הזה ישנם אנשים שעלינו לשבח הפך להיות חלק מתפילת הדרך. יוצאים החוצה, אתה רואה אותו ברחוב, פתאום קד קידה קלה, אתה אומר לו, עם מי אתה מדבר? אתה כבר רגיל שאנשים מדברים, יש להם בלוטוס באוזן, אתה רואה אותו מדבר עם מישהו, אתה לא רואה אם הוא מדבר, אומר, יש לו בלוטוס, אבל משהו חדש, אתה רואה אותו משתחווה, אומר לו, מה זה? חשבתי שמישהו אמר לו בבלוטוס, שהוא צריך להשתחוות, אז הוא אומר, לא, הוא באמצע עלינו. אתה אומר לו, נו, אומר, ואין עוד, ועל כן נקווה לך. ברוך השם, איזה סוג תפילה, כל פמליה של מעלה, יוצאים לרבי עקיבא לשמוע אותך אומר עלינו לשבח. אתה נמצא פה, תגיד עלינו לשבח, איפה אתה מטייל עם זה? להגיד לנו עד כמה התפילה הזאת נורא. אומר הרב את יוסף, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות. יש לך שין, שלא עשנו זה עין, 370, כגויי חף זה 20, הארצות אין, 395, גימטריה נשמה. שלא עשנו כגויי ארצות. אנחנו אין לנו נשמה כמו גויי ארצות. לגויי ארצות מה יש? נפש, לנו יש נשמה. ומצינו לשון עשייה, מה זה לשון עשייה? אחד שמתגייר, הוא מקבל עכשיו מהנפש הופכת להיות נשמה. הוא מקבל עכשיו, אחרי שהוא תובל ומעל, הוא מקבל נשמה. על נשמה מצאנו לשון עשייה. כמו שמצאנו אצל אברהם אבינו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, הכוונה למה? למה שיצרו בחזרה, נצרה לכלוקם ממעל. שלא שם חלקנו קיים בגורלנו ככל המונם. שמה? שלא שמענו כמשפחות האדמה. משפחות האדמה יש להם חוקים שלהם. שמענו מלשון חוק, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסאו, שלא שמענו ככל האדמה. אלא מה? שלא שם חלקנו קיים וגורלנו ככל המונם. מה זה גורלנו ככל המונם? תכף אנחנו נראה שלא שם חלקנו כהם, אנחנו נתנו את ארץ ישראל, ולהם נתן את כל העולם כולו, אז אנחנו לא משתווים ביניהם. מה זה גורלנו? מה פירוש הדבר? אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו? מה פירוש הדבר? שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם? מה פירוש הדבר? אנו נחלתך ואתה גורלנו. כדי להבין את הדברים, צריכים ברשותכם, לקרוא קטע מפרקי דרב לזר. בפרקי דרב לזר, פרק חף ד', מדבר המדרש על כך שהאנשים בנו את המגדל. סוף פרשת נוח, דור הפלגה, נמרוד, החליט שהוא בונה מגדל. בונה מגדל, יפה מאוד. מה היה הגובה של המגדל הזה? אומרים חז"ל, המגדל הזה, הגובה שלו היה 70 מיל. 70 מיל. כמה זה 70 מיל? פחות או יותר 70 קילומטר. 70 קילומטר בניין. רבותיי, הבית הכי גדול שיש היום, כך אמרו לי, נמצא באבו דאבי. אבו דאבי, שם יש שם בניין אחד שקוראים לו ג'ורג' קליפה משהו, נכון? משהו כזה. כך אמר לי מישהו שהיה שם בקברי צדיקים. אמר לי שיש שם, יש שם בניין בגובה של 900 ומשהו מטר. משהו אמר לי, זה הבניין הכי גדול. שיש שם, זה הבניין שלו, נו ברוך השם, בסייעתא דשמיא, אמר לי שיש שם בית כנסת גם, אפשר להתפלל, משהו נהיה שם תחנה מרכזית, לא, כנראה יש שם קברי צדיקים, אחד מהמסעות שעשינו במדבר. טוב, בקיצור, אז יש שם, פיין. זה קילומטר, אתה מדבר איתי על דור הפרימיטיבים, אתה מדבר איתי בשנת 2000 לבריאת העולם, על זה אתה מדבר איתי, פחות או יותר. למה? כתוב בחז"ל שאת המגדל התחילו לבנות 340 שנה אחרי המבול. מתי היה המבול? 1656 שנה לבריאת העולם. תוסיפו על זה 340, כמה קיבלתם? 1996. כן, אני לא למדתי ליבה, אתם יודעים. זה כך או לא, תגידו, לא תעדכנו אותי. 1600, מה כתוב? 1656 פלוס 340, כמה יוצא? 1996. באיזה שנה נולד אברהם אבינו? 1948. אם אתה לוקח 1996 מינוס 1948, כמה קיבלת? 48, נכון או לא? 48, יפה מאוד. אז בין כמה היה אברהם אבינו כשהתחילו לבנות את המגדל? 48 שנים. אברהם אבינו מגיע, מספר המדרש, בנו מגדל. המגדל הזה בנו אותו, וכל קומה שבנו, אבא נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה, ועשו לבנים, חברת איטונג הראשונה הייתה שמה בבבל. היו בנים אותו, אומר המדרש,
בנו קומה, ועם הקומה בנו שני גרמי מדרגות. מצד מזרח אחד ומצד מערב אחד. במזרח היו מעלים את הבלוקים. במערב היו יורדים. כדי שלא יהיה הפרעה, היה מיליוני סינים, הם עבדו שמה, עלו למעלה, שמו בלוק, ירדו כמו נמלים. אתם יודעים ככה, אחד עולה, מוריד, הוא יורד למטה. לא היה מנופי אבי, לא היה מנופים, עבדו ככה עלו. יפה מאוד. כמה היו? בן פורץ יוסף, כחול אשר על שפת הים. והיא כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. איזה שפה דיברו? איזה שפה? לפי הירושלמי דעה אחת, לשון הקודש. כולם דיברו לשון הקודש. יפה מאוד. הוא אומר שם אברהם אבינו בגיל 48, רואה בונים מגדל. מה זה המגדל הזה? או, מגדל שחס וחלילה לא יהיה עוד פעם מבול. ימי מבול זה נוצר אחת לכמה שנים, יש מה שנקרא התמוטטות הרקיעים, החליטו לשים תומכות, לשים מה שנקרא תומכות לעולם, שעוד פעם לא יתפוטט עוד פעם. יפה מאוד. בונים מגדל. המעשה היה למרוד בקדוש ברוך הוא, זה המעשה. טוב, יפה מאוד. עובר שם אברהם אבינו ורואה את סוד ההצלחה שלהם. בונים מגדל 70 קילומטר גובה. אומר, תגיד, לאיפה הם עומדים להגיע? אמר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, יש לי בקשה אליך. פלג לשונם. הם מדברים כל אחד שפה אחת ודברים אחדים. יש ביניהם אחדות, לפחות מדברים בשפה אחת, נפלא ביותר. נו, יש ביניהם שפה אחת ודברים אחדים. טוב, נפלא ביותר. ואז מה? הוא אומר, בוא תבלבלם. אחד ידבר סינית, אחד ידבר טורקית, אחד ידבר רומנית, אחד צורפתית, אחד מרוקאית, אחד הונגרית ואחד פולנית, וכל אחד ידבר, אף אחד לא יבין את השני, תעצור את הבנייה. או, רעיון טוב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רבי שמעון אומר, קרא הקדוש ברוך הוא ל-70 המלאכים הסובבים את כיסא הכבוד. לקדוש ברוך הוא יש 70 מלאכים הסובבים כיסא הכבוד, אמר להם, בואו, נרד ונבלבל את לשונם. אברהם אבינו ביקש, פלג לשונם, בואו נרד. שנאמר, הווה נרדה, הרדה את כתפיו, אלא נרדה. מי זה נרדה? כולם ביחד. ניקח את ה-70 מלאכים וירדו. טוב, מה עשה הקדוש ברוך הוא? צריך לבלבל להם את השפות. לכמה שפות הוא בלבל אותם? אם הוא לקח איתו 70 מלאכים הסובבים את הכיסא, אז לכמה אומות הוא בלבל אותם? ל-70 לשון. 70 לשון. אמריקאים, צרפתים, מרוקאים, רומנים, הונגרים, 70 שפות, יפה מאוד. איך הוא בלבל אותם? איך הוא עשה? אומרים חז"ל, הוא לקח קלפי. קלפי. בקלפי אחד הוא שם את השמות של המלאכים הממונים. בקלפי השני הוא שם את המדינות. יפה מאוד. אז יש מדינה שנקראת הודו. איפה הם? בהודו שם, איך קוראים לה שם? לא יודע איך קוראים לה שם, איזה אחד. בקיצור, מיליון מטריליארד הודים יש. יפה מאוד, יצא פתק. המלאך הממונה זה הוא. יפה, אמר למלאך, אתה הממונה, קוראים לו הודיאן. יופי, הוא הממונה על יפה מאוד. הוציא פתק שני, מוציא מי? סין. יופי, סין. יצא לו סין, המלאך הממונה, הזה, המלאך שזה ממונה על סין. המלאך הבא ממונה על יפן. המלאך הזה ממונה על רומניה. זה ממונה על החותים. כל אחד נתן לו את התפקיד שלו, זה הכל ממונים. מוציאים פתק מלאך, מוציאים פתק מדינה. מוציאים פתק מלאך, מוציאים פתק מדינה. מוציאים מלאך, מוציאים. גם הקדוש ברוך הוא הוציא פתק. מה יצא לו? מה יצא לו? ישראל. יצא לו ישראל. ואיזה ארץ יצא לו? ארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, חבלים נפלו לי, אף נחלת שפרה עליי. לא רק שזכיתי במה? בנעימים. בעם ישראל שאני כל כך אוהב אותם, גם זכיתי במה? בארץ ישראל! בשני דברים זכיתי, עם ישראל בארץ ישראל. מאיפה לומדים את זה? פסוק בתורה, בפרשת האזינו. מה כתוב בפרשה? באנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, כאשר הקדוש ברוך הוא הלך להנחיל 70 אומות, מה עשה? הפריד בני אדם. מה? יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. באיזה מספר עם ישראל ירד למצרים, כמה הם היו? 70 נפש. לכן הוא חילק אותם גם כן ל-70 לשונות. אומר הפסוק, באנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם. איפה הפריד בני אדם? איפה זה היה? בדור הפלגה. בהפרידו בני אדם יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מה יצא לקדוש ברוך הוא?
מה יתה לקדוש ברוך הוא? כי חלק השם עמו. יעקב חבל נחלתו. מה פירוש דבר? הוא חלק השם. מה נפל בחלקו של הקדוש ברוך הוא? מה נפל? עם ישראל ומה? ארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר, חבל בגורל זה שנפל עליי, רצתה נפשי, שנאמר, חבלים נפלו לי בנעימים. ירד הקדוש ברוך הוא ושבעים המלאכים הסובבים את כבודו, ובלבל את לשונם לשבעים גויים ולשבעים לשון, כל אחד ואחד גוי וכתבו ולשונו, ומינו מלאך על כל אומה ואומה. בישראל נפל בחלקו וחבלו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי חלק השם עמו. אומר התנא ואליהו זוטא בפרק ב', ומניין שלא לקח הקדוש ברוך הוא חלק בעולם, אלא את ישראל בלבד, שנאמר כי חלק השם עמו, יעקב חבל, ואומר חבלים לי נפלו בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. בא מדרש, בא אוצר המדרשים, ואומר, התברך שמו של הקדוש ברוך הוא, שברא שבעה ריקים ושבעה ארצות ושבע ארצות ושבעה ימים, ותלעם בזרוע גבורתו, שנאמר, ומתחת זרועות עולם. וכולם לא ברא הקדוש ברוך הוא, אלא בשביל התורה ובשביל ישראל, שיקבלו הוא. ועוד, כתוב בפסוק, קרא שבעים אומות, וכנגדם שבעים שרים, ואליהם ועוד ברא את ישראל, גוי אחד בארץ. וכשראו המלאכים את ישראל, נתקוטטו זה עם זה. זה אומר, בחלקי הוא ישראל. וזה אומר, וחלקי הוא ישראל. וכשראה הקדוש ברוך הוא כך, אמר להם, על עמי ישראל הפילו גורלות, ונראה בשל מי יגיע הגורל, ובשל מי שיגע הגורל, יהיה שלו. וכך עשו, הפירו גורלות, ונפל גורלו של הקדוש ברוך הוא על מי? על ישראל. וישימם לפניו, שנאמר, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. לחבלים נפלו לי בנעימים, הכוונה לעם ישראל, אף נחלה הכוונה לארץ ישראל. אם ככה רבותיי, למדנו שהקדוש ברוך הוא הפיל גורל, והפיל גורל כדי לזכות בעם ישראל. אז עם ישראל נפל בחלקו של הקדוש ברוך הוא על ידי מה? על ידי גורל, זה מה שנפלא. בא המדרש בפרשת השבוע, במדבורה בפרשת כ"ג. זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, וכי הארץ נופלת, ולוקתי והארץ לעולם עומדת. אלא, כשבאו מרגלים והוציאו דיבה רעה לארץ, כעס עליהם משה, אמרו כל ישראל משה רבינו, אילו היו המרגלים שתיים ושלושה בלבד, בדינו שנאמין להם, שהרי כתב בתורה על פי שניים עדים או שלושה, אז יש לך שתיים שלושה, אתה צריך להאמין להם. וכאן זה לא שתיים שלושה, כמה מרגלים יש לך? 12, 10 אומרים לך שהארץ הזאת לא טובה. אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבינו למור. עם גדול ורע ממנו, כביכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו משם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל שר הארץ וכפתו והפילו לפניהם, שנאמר, ראה נתן השם לפניך את הארץ, וכי לפניהם הייתה, אלא שהפיל שרה, שאמר להם, עלי רש, אל תירא ואל תחת, לא מן הנפילים ולא מן ערב רב. הקדוש ברוך הוא תפס, רש"י מביא את זה, לקח את השר וקפט אותו לפניהם. יוצא רבותיי, שכדי להכניע את אומות העולם, מה צריך? הקדוש ברוך הוא צריך לתפוס את השר שלהם ולהכניע. ממשיך המדרש ואומר, כתיב, בהפילכם את הארץ, פסוק בספר יחזקאל, בהפילכם את הארץ בנחלה. זהו שאמר הכתוב, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. חבלים נפלו לי אלו י"ב שבטים, לפי שנתחלקה הארץ לי"ב שבטים, שנאמר פסוק בספר יחזקאל, גבול אשר תתנחלו את הארץ לי"ב שבטים, בנעימים בזכות התורה הקדושה, שנאמר, כתוב בפסוק, כי נעים כי תשמרם. יש אדם שהוא נאה ולבושו קעור. יש אדם שהוא קעור ולבושו נאה, וישראל נעים לארץ, והארץ נעה להם. לפי כך כתוב, אף נחלת שפרה עליי. יותר רבותיי, שהגורל הראשון שהיה בעולם, איזה גורל היה? הקדוש ברוך הוא הטיל גורל בשנת 1996, כשהתחילו לבנות את המגדל, ואברהם אבינו ביקש מה? פלג לשונם, אחרי שהרימו 70 קילומטר גובה מגדל,
ואולי בגלל שהגיעו ל-70 קילומטר גובה מגדל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לוקח 70 מלאכים, ועכשיו אני מפיל עליהם ל-70 אומות, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. והקדוש ברוך הוא נפל בחלקו, עם ישראל נפל בחלקו. אם עם ישראל נפל בחלקו של הקדוש ברוך הוא, ביחד עם ארץ ישראל, מה ארץ ישראל? ארץ ישראל זה גם, אף נחלת שפרה עליי. מה זה ארץ ישראל? אומר הפסוק, ארץ ישראל היא ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. תעשו גימטריה של הפסוק, עיני השם אלוקיך בא, תקבלו את הגימטריה 239 גורל. זאת אומרת, בזכות הגורל, שהקדוש ברוך הוא מה, הפיל את הגורל ויצא לו עם ישראל, ויצא לו ארץ ישראל, לכן עיני השם אלוקיך בא, מראשית השנה ועד אחרי שנה. למה? כי זה ארץ של הקדוש ברוך הוא. אם זה ארץ של הקדוש ברוך הוא, היא נתונה תחתיו באופן ישיר, לא תחת מלאך. אומר יעקב אבינו לרחל, כשהיא באה אליו בחרן, ואומרת לו, הבה לי בנים, ועם עין, מתה אנוכי, מה אומר לה יעקב אבינו? התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך, מה את רוצה ממני? מה זה התחת אלוקים אנוכי? אומרים חז"ל, וכי ככה עונים את המעונות, ככה עונים את המעוקות, אין לה ילד, מה אתה אומר לה תחת אלוקים? מה התשובה לזה? התשובה לזה היא אחת, שמה? דע לך, שהארץ הזאת שאנחנו נמצאים, לא נמצאת תחת הקדוש ברוך הוא. יש לה מלאך ממונה, למה? כי הקדוש ברוך הוא הפיל גורלות על כל מקום מהמלאך הממונה, כאן יש מלאך ממונה, כאן צריך לדבר עם המלאך שהוא ידבר עם הקדוש ברוך הוא. אני לא פונה למלאך שידבר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו פונים למי? ישירות הקדוש ברוך הוא. לכן ישנם כאלה שלא נהגים לומר בסליחות, מכניסי רחמים, הכניסו רחמנו לפני בעל הרחמים. משמיעי צעקה, השמיעו צעקתנו. מה אתה פונה אליהם? תפנה לקדוש ברוך הוא באופן ישיר, לא לפנות דרך מלאכים. אומר יעקב אבינו, תחת אלוקים אנוכי? לא, אני נמצא בחוץ לארץ, תחת מלאך. כשאני אהיה תחת הקדוש ברוך הוא, שם אני פונה אליו ישירות, שם אני אענה. עד כאן הדברים שנאמרו כאן בדרת השם, בדברי רבותינו. יוצא שהגורל הראשון שהיה, שהקדוש ברוך הוא הפיל אותו על 70 אומות, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מה יצא לקדוש ברוך הוא בגורל? כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, הקדוש ברוך הוא יצא לו בגורל. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. נחלת שפרה עליי שקיבלתי גם את ארץ ישראל, אשר עיני השם אלוקיך בא, גימטריה גורל, שבזכותה זכינו אל הארץ הזאת. אם אלה הדברים רבותיי, אני רוצה לומר קצת את אשר על ליבי, בעקבות מה שקורה כאן בארץ ישראל, ביום האחרון. דבר ראשון, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, השיר והשבח לחי העולמים, ברוך השם, רוצצו שני נחשים, מה שנקרא נחשי אפה, לא קטנים כאלה, אלא נחשי אפה, שניים שהרבה דם יש להם על הידיים, וברוך השם, בעבוד רשעים רינה, כידוע לכולם, שניים יש, שלושה יש, הרמטכ"ל של החיזבאללה והרמטכ"ל של החמאס, הנשיא שלהם, זה לא משנה מה התואר שלהם, לכולם כך צריכים לאבד את כולם, אחד אחרי השני, וכולם בתור, כל אלה שיושבים בבונקרים, שלא ידאגו, יגיעו אליהם אחד אחרי השני. הזכרנו כבר יותר מפעם אחת, שהקדוש ברוך הוא אין לו בעיה, ברגע אחד, לקדוש ברוך הוא יש חמש אצבעות, כך כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא בכל אצבע השתמש, הוא הראה למשה רבינו את מחצית השקל, והראה לו קידוש לבנה, וכתב את התורה באצבע אלוקים, והיכה את המצרים באצבע, שנאמר אצבע אלוקים היא, והראה לנוח איך עושים טבע. אומרים חז"ל, ובכל היד, עד עכשיו הוא השתמש באצבעות, ובכל היד, עתיד הקדוש ברוך הוא להכות ביום אחד את מלכות ישמעאל ומלכות אדום, שנאמר קלה צעיר וחותנו. גם צעיר, גם אדום, ביחד עם החותן שלו. מי החותן שלו? חותנו זה ישמעאל. אז קלה צעיר וחותנו ביחד, הקדוש ברוך הוא יחסל אותם. ודאי שהכל בסדר גמור, וזה יהיה בקרוב, בעזרת השם. אבל צריך לדעת דבר אחד, אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ואנחנו אומרים בכל יום, אשרינו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו. מה אתה אומר? אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, ריבונו של עולם, כמה זה נעים שנפלנו אצלך בגורל, שהפתק שיצא שאנחנו לא תחת יד של מלאך, אנחנו תחת היד שלך, ומה נעים גורלנו, ומה יפה ירושתנו, יש לנו את התורה,
שנאמר משה מורשה קהילת יעקב. יש לנו את ארץ ישראל, זה ירושתנו. אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. שלא שם חלקנו קיים בגורלנו ככל המונם. אנחנו לא כמו אומות העולם. אומות העולם תחת מלאכים, אנחנו ישירות תחת הקדוש ברוך הוא. עיני השם אלוקיך הבא, עיני השם אלוקיך הבא, פירוש לדבר גורל. הגורל גרם שנפלנו בחלקו של הקדוש ברוך הוא, ולכן אנחנו אומרים, ומה נעים גורלנו. אנחנו תחת הידיים של הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת דבר אחד. נמצאים תחת הידיים של הקדוש ברוך הוא כשהולכים בדרך השם. כשהקדוש ברוך הוא מביא עלינו כאלה צרות, נראה לך שיש אסתרפונים. זה לא נכון. עיני השם אלוקיך בו מראשית השונו ועדכרית שונו. רבותיי, יש לנו עוד חודשיים עד שיגיע ראש השנה. ידוע לכולם ספר חסידים. כותב הספר חסידים, יש שני מזמורים סמוכים אחד לשני. מזמור י"ט, מה כתוב שמה? במזמור י"ט כתוב, תורת השם תמימה משיבת נפש. מה יש במזמור חף? למנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה. למה נשמחה תוירס השם תמימו ללמנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צורו. אדם שיודע שהתורה היא המגינה, והתורה היא הדבר המרכזי שמגן עלינו, תוירס השם תמימו משיבת נפש, לא צריך לפחד מיענך השם ביום צורו. למה? כי תוירו מגנה ומצלה. בעידנא דאסתיקבא, התורה מגינה ומצילה. גם בעידנא דלא אסתיקבא. זה הכוח של התוירו. ואת זה צריך לדעת. ואלה שחושבים שאם יפגעו בתורה, יהיה להם ניצחון יותר גדול, יש להם טעות. הדבר שמחזיק את העולם, זה התורה הקדושה. רבותיי, כולנו יודעים מה שהגמרא מביאה במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, על הפסוק חובל עול מפני שמן, אומרים חז"ל, חובל עולו של צנחיריב מפני שמנו של חזקיה. מה עשה חזקיה? נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה, מה יעשו לו? ידקר בחרב. רבותיי, מי שלא עוסק בתורה מגיע לעונש מוות. חזקיה המלך, ביקש הקדוש ברוך הוא להסיס חזקיה משיח בסנחריב גוג ומגוג. היינו כבר אחרי זה. חזקיה הלך, נעץ חרב בבית המדרש. סנחריב מגיע. אתם יודעים כמה חיל סנחריב מנה? 185,000 ראשי גייסות, עשרות מיליוני חיילים באו לצור על ירושלים. חזקיה נעץ חרב בבית המדרש, אמר, רבותיי, מי שיצא מפה, אני אדקור אותו. למה לדקור אותו? מה קרה? הוא לא רוצה ללמוד. הוא לא רוצה. למה לדקור אותו? אמר הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, אתה יודע מה כתוב פה? אמר, רבותיי, ברגע שאתה מה? אתה לא לומד, אתה מוריד מהכוח של עם ישראל להתגבר על סנחריב. אז אתה לוחם כנגדנו. הכוח שלנו ננצח אותו במה הוא? חובל עול מפני שמן. חובל עולו של צנחריב עם נשמנו של חזקיה. השמן שדלק בבית המדרש, שהגו בתורה, זה ניצח. 185,000 ישי גייסות, הגיע צנחריב, רואה מה? תקל על ירושלים, מה? בשביל זה הבאתי עשרות מיליוני חיילים? את זה אתה גומר ברבע שעה, מחר בבוקר. אמר לחיילים ללכת לישון. מה אמר חזקיה? אני ישן על מיטתי. ואתה עושה לי נס, אני הולך לישון ריבונו של עולם, אתה עושה לי נס. הוא לא זורק לא כתבאמים ולא פצמרים ולא טילים מונחי לייזר ולא טילים אחרים ולא אני יודע איך קוראים לכל העזרים, שום דבר. אני הולך לישון, שמע ישראל השם אלוקינו המפיל חבלי שינה על עיניי ואתה עושה לי נס. הוא קם בבוקר, מה הוא רואה? כל חיל סנחריב על הרצפה כבגרים מתים. כל חן, 185,000 ראשי גייסות. מי הוא שחרר שם? את סנחריב ועוד כמה חתיכות שילכו הביתה לספר על הנס. איך זה קרה? הקדוש ברוך הוא השמיע להם את מה? שירת המלאכים. אתם שמעתם פעם שירת מלאכים? מאיפה אני יודע שלא? כי אתם פה. רבותיי, מי ששומע שירת מלאכים לא פה. כתוב בחנוכה סתור רבי אשל, כתוב שמלאכי השרת רצו לומר שירה בשעה שהמצרים טבעו בים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובים בים ואתם
אומרים שירה? שואל הרבי רבשל בחנוכה סטר, מה זאת אומרת? למה לא להגיד שירה? בעבוד רשעים רינה? הוא אומר, לא, מלאכי השרת מה רצו? הם רצו להגיד שירה ושהמצרים ימותו על ידי שירת המלאכים. המקוס ברוך הוא מעשה ידיי טובים בים, את הילדים שלי זרקו למים ואתם תשאירו להם בלדה? הם במים, עמדו אותם, הם במים, ימותו במידה כנגד מידה. סנחרים, נשאיר להם שירים. ברוך השם, שרו להם שירים, הם לא פה. אומר הרב שלמה זמן אוירבך, אמר חובל עול מפני שמן, תדע לך, כל מי שיוצא מבית המדרש ידקר בחרב. למה ידקר בחרב? אתה מפיל את המלחמה, אתה הורס את המלחמה ברגע שאתה מבטל תורה. שם, בבית המדרש, שם מונח הכוח לנצח במלחמה. אלף למטה, אלף למטה. מה זה כפרשת השבוע? חלק מתפללים, חלק נלחמים. אבל אם אין תפילה, אין מלחמה. המלחמה לא תצליח בלי תפילה. פרשת השבוע, מלחמת מדיין. רבותיי, גמרא במסכת ברכות. הרואה אבן שישב עליה משה רבינו, מה מברך? מה מברך? שעשה ניסים לאבותינו. יפה מאוד. שעשה לי נס במקום הזה. יפה מאוד. רבותיי, איזה נס במקום הזה? הרואה אבן שישב משה רבינו, וכי ידיו של משה, זה המקום שעשה לנו נס במקום הזה. הנס הוא במקום שיהושע נלחם, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב, לך שמה במגרש שהם נלחמו. מה אתה מברך על הכיסא של משה רבינו? שמו אבן, וישב תחתיה. אומר המהרש"א, הניצחון הוא לא בשדה הקרב. איפה הניצחון? הוא על האבן שישב משה רבינו. למה? כי משה רבינו הרים את ידיו למעלה, וכולם הסתכלו על משה, ומה עשו? שיבדו את ליבם לאביהם שבשמיים. שם, איפה שהתפללו, איפה שאמרו, ביקשו מהקדוש ברוך הוא, שם מונח הניצחון. שם מונח העניין הזה של הניצחון. אם ככה, הכוח שלנו הוא בפה. זה הכוח שלנו. כנסת ישראל אין להם כוח אלא בפה. לכן צריך לדעת במלחמה. תהרגו את, מי הרגו? הרגו את בלעם, הרגו בחרב. למה הרגו אותו בחרב? אומרים חז"ל, הוא תפס את האומנות שלנו. מה האומנות שלנו, אומר רש"י? בפה, ובא לקלל את ישראל. תפסנו את האומנות שלהם, הרגנו אותו בחרב. אנחנו, אין כוחנו בחרב. הכוח שלנו במה? הוא בפה, זה הכוח שלנו. רבותיי, אם זה הכוח שלנו, צריכים לדעת שזה הדבר שיתחזק בו. תוירו ותפילו, לדעת, תשמיעיני את קולך, כאלה פחדים. כולם בבת אחת יתקפו אותנו. איראן וחיזבאללה וחות'ים. מצרים ורדואן, כולם ביחד מתכננים עלינו תיקים גדולים. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, בכוח התפילה ובכוח הלימוד של התורה. זה הכוח שלנו. רבותיי, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. מה הוא רוצה לשמוע? השמיעיני את קולך, הריני את מראיך. רבותיי, אנחנו שבת מברכים חודש אב. בואו נלמד ביחד קטע אחד, אולי להגביר את התפילה בסייעתא דשמיא, את התחנונים. בימים האלה, שלושת השבועות, אנחנו נמצאים ממש ערב-ערב, ערב ראש חודש, ביום ראשון ערב ראש חודש, יום שני כבר ראש חודש, יום הפטירה של אהרון הכהן. אומר המזמור, שוחר טוב בתהילים, מזמור י' ז', נפלו כל כך הרבה בימי דוד המלך, נפלו הרבה חיילים. כל אותם ענפים שנפלו בימי דוד, לא נפלו, אומר המדרש, אלא שלא טבעו בניין בית המקדש. מתי? כל אותם ענפים שנפלו את ימי דוד המלך, כולם נפלו רק בזכות מה? בגלל שלא טבעו בית המקדש. זה מה שכתוב. ועל עוד דברים קל וחומר, בימי דוד עוד לא היה בית המקדש. ועל עוד דברים קל וחומר, ומה עם אלו שלא נבנה בימיהם, ולא חרב בימיהם? על זה שלא ביקשו בית מקדש נעשה להם, ונענשו על שלא טבעו בניין בית המקדש. אנו שחרב בימינו, ואנו בימינו, ואין אנו מתאבלים, חרב בימינו, והיה בימינו, ואין אנו מתאבלים, ולא מבקשים רחמים על אחת כמה וכמה שמגיע לנו עונש. לפיכך התקינו חסידים הראשונים, שיהיו ישראל מתפללים שלוש פעילות בכל יום ויום. אנא, אשב שכינתך לציון, וסדר העבודה לירושלים, ותקנו בוני ירושלים, השם, ברכה בפני עצמה, בתפילה. ובברכת המזון בציווי משה רבינו ובני ירושלים. פירוש הדבר, על מה נהרגו כל כך הרבה אנשים בימי דוד המלך? אומר המדרש, שלא ביקשו בית המקדש. רבותיי, אנחנו מבקשים ירושלים אחד ברחמים תשוב, ומבקשים את תחזינה עינינו, הכל בקשות. אבל האם באמת זה בקשה שאתה קורע את הלב שלך
כמו שמישהו רחמון לליטן יש לו חולה בתוך ביתו, בוא נקרא שורה אחת מדבריו של רב יעקב עמדין. יעקב עמדין בדיני תשעה באב, בשער הדלק, חלון וב, כותב רב יעקב עמדין, וכאן מקום שראוי להרחיב בו הדיבור, אלמלא לא היה אלא אבון זה בידינו, שאין אנו מתאבלים על ירושלים כראוי, די להאריך בכך גלותנו. על זה שאנחנו לא מתאבלים כמו שצריך על בניין בית המקדש, על זה לבד מגיע לנו עונש שיתארך הגלות. והיא בעיניי הסיבה הקרובה ביותר והגלויה העצומה והחזקה לכל השמדות המופלגות, הגדולות, הנוראות, המבילות, הרעיונות אשר מצאנו בגלות בכל מקומות צורנו, על צווארנו נרדפנו. לא הונח לנו להרגיע בגויים עם שפלותנו, גם הגויים בחוץ לארץ עוטפים אותנו. עוניינו מרודנו, לפי שיצא האבל הזה מליבנו, ביותנו שוקטים בארץ לא לנו, שכחנו את ירושלים, ולא עלתה ליבנו, על כן כמת מלב נשכחנו, מדור לדור נוסף יגון על יגוננו, ומחוב על מחובנו, וכל אוהב אמת יודע לדברנו. וכאשר יוכיח הניסיון, בייחוד ביום תשעה באב, אמר, מי ומי המתאבל ונאנח על חורבן הבית בשיממות ארצנו, כראוי ממעגני הלב. כמה דמעות שפכנו על זה? שואל הרב יעקב עמדין. בוא תגיד את האמת, מתי פעם הראשונה הורדת דמעות? תתן לי בבקשה, מתי הורדת דמעות על חורבן בית המקדש? תגיד לי מתי באמת בכית שאין בית המקדש? מה אתה צריך בית מקדש? שיסדר המשכנתא. צריך בית מקדש? תגיד פעם אחת האמת, הוא מדבר אמת. כל הצרות שלנו, כל האגונים שלנו, כל מה אתה סובל, כי אנחנו לא מבקשים בית המקדוש. ולא לבקש בית המקדוש, אתה רוצה שיהיה לך יותר טוב. לבקש בית המקדוש למה? כי הקדוש ברוך הוא צריך בית. הקדוש ברוך הוא צריך בית. ואין צריך לומר בשאר ימות השנה, אין זוכר ואין פוקד ואין דובר דבר ממנה. אפילו במחשבה לא בא זיכרונו כאילו לנו בראש. כך הוא כותב רב יעקב עמדין. אם הוא מודה על האמת, רב יעקב עמדין, שאומר, רבותיי, אנחנו לא מתאבלים על ירושלים כמו שצריך. אומר המדרש, דורו של דוד המלך נרדו עשרות אלפים. אומר המדרש, למה? כי לא ביקשו את ירושלים כמו שצריך לבקש. תירוש הדבר שהתפקיד שלנו בעת הזאת, כאשר אתה רואה שמידת הדין מתוחה, הנה השם אלוקי חובות, צריך לדעת שאנחנו נמצאים תחת שהשגחה ישירה של הקדוש ברוך הוא, אין לנו מלאך, אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים, גורלנו, נפלנו תחת הגורל של הקדוש ברוך הוא, הוציא פתק עם ישראל, והצד השני אומר הקדוש ברוך הוא, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי, זו הזכות הגדולה שזכיתי שארץ ישראל נמצאת אצלי, עם ישראל נמצא אצלי, זה הגורל שיש לנו, לכן שלוש פעמים בכל יום, חוץ מהבוקר שאנחנו אומרים, אשרנו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו, אנחנו אומרים, עלינו לשבח, מתי זה קרה? בכיבוש יריחו, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עצנו כגוי ארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. אנחנו נחלתך ואתה גורלנו, נאמר בעזרת השם ביום הכיפורים, אתה ריבונו של עולם, אתה נפלנו אצלך בגורל, אנחנו נמצאים אצלך בידיים, כאשר אדם נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא, אין לו ממה לחשוש, כאשר עיסה אומן את היונק, תינוק לא מפחד משום דבר, הוא בידיים של אמא שלו, אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא, הארץ הזאת תחת הידיים שלו, ומתחת זרועות עולם, הכל מתחת הידיים של הקדוש ברוך הוא, נתקן את עצמנו, נשמיע צעקה לקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, בן שנה כמלך, אמר שלמה המלך. למה בן שנה כמלך? נותן צעקה ושומעים אותו. אשמיעיני את קולך, אריני את מראיך, נתחזק בתורה, נתחזק בתפילה, ונזכה בעזרת השם שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שומר, אתה הקדוש ברוך הוא.